הכנסת גפני, אנחנו מתכוננים, בבקשה. תודה רבה אורי. אדוני היושב ראש, אני מודה לך. אנחנו עוסקים הרבה בחינוך של ציבורים. אני גם ראיתי אתמול ישיבה חצופה של יועז הנדל עם אדמו"רים ורבנים שהוא מחנך אותם גם כן. אני הולך לדבר על זה במליאה. כנראה שיש איזה רוח המפקד בממשלה הזאת שאתם כל הזמן מחנכים את הציבורים. בסדר, חוצפה שאין שנייה לה. ראיתי את הסרטון עם המפגש הזה, פשוט גועל נפש. אין לאנשים מאחוריו ליועז הנדל. ולענייננו עכשיו? לא, אנחנו מדברים על איכות הסביבה. אני אומר שאין בקושי אנשים יש לו שיצביעו עבורו. הוא נכנס למפלגה של גדעון סער כדי שהוא היה צריך. חבר הכנסת גפני, אני מבקש לעניין. הוא חצוף מדרגה ראשונה. בסדר, אמרת. עכשיו לענייננו. לענייננו. טוב שיש חרדים במדינה, אחרת לא היו מטפלים באיכות הסביבה. וזה לא היה עולה לסדר היום אם זה לא היה פגיעה בחרדים. עלה במליאת הכנסת בשבוע שעבר בשכונת ארנוף בירושלים, שהיא שכונה קצת מעין חרדית, שמעלים לשם את הצינור של פי גלילות, שיהיה שם הפגיעה באיכות הסביבה, לא באיכות הסביבה, בבריאות של התושבים. עלה במליאת הכנסת, אם באמת הממשלה רוצה לטפל באיכות הסביבה, למה אתם פוחדים להתחיל עם מפרץ חיפה? למה אתם פוחדים להתחיל עם הטייקונים הגדולים שהם מזהמי הסביבה הגדולים ביותר? לא רואים אתכם גיבורים גדולים. רואים אתכם גיבורים גדולים על שכבות מוחלשות. איך אמר עופר כסיף? אתם מטפלים באלה שלא, הפרוטה לא מצויה בכיסם והם ייפגעו. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, לא יהיה כלים חד פעמים, החינוך יצליח. ואז אותם שכבות שעליהם אנחנו מדברים, יתחילו המחלות, הדיזינטריה, כל הדברים האלה שהיו בעבר. כל מה שהיה בעבר עכשיו יחזור חזרה. לא יהיה כסף לקנות מדיחים, אנחנו מדברים על שכבות, על מעמד ביניים, אנחנו מדברים על שכבות מוחלשות, אנחנו מדברים על כאלה שאין להם פתרון. הרי לא מסבסדים את זה ולא נותנים איזה פתרון לאנשים, הרי זה מה שיהיה. לא יהיה כלים חד פעמיים, לא יהיה כסף לקנות. מה יעשו? ישטפו את הכוסות שמשתמשים בהם. וצודק עופר כסיף, בחגים. מה יעשו? עם מה ישתמשו? מה, אתם מתכוונים באמת לעניין הזה? אמרתם שלא יהיה מיסוי. זה מס. האחוז שלו בפגיעה בכדור הארץ ובאיכות הסביבה היא מזערית. הפגיעה האמיתית נמצאת במקומות אחרים ששם אתם לא נוגעים. אתם מפחדים, אולי נותנים לכם כסף. חכה, עוד מעט תהיה פה מס פחמן. חכה. בסדר, כשיגיע נדבר. שבוע הבא. תתחילו מסגירת קצה. אגב, עובדים על זה, לא שמעת את הדיון. 100%. הדבר הראשון שאתם מביאים זה לפגוע בחלשים. זה הדבר הראשון. למה את זה אתם לא מביאים ראשון? מה? אם הכוונה על באמת הפגיעה באיכות הסביבה. שבוע הבא, זה בא ביחד. בסדר, למה את זה קודם? למה על זה אתם נלחמים כמו אני לא יודע מה? אנחנו לא נלחמים על כלום, אנחנו נלחמים על איכות הסביבה, חבר הכנסת גפני. תודה רבה. לא סיימת בבקשה. לא סיימתי, אבל אתה ממש בלבלת אותי. מתנצל. איך אפשר? מה נשמע? מביא, יש להם מס על פחמן, ואתם רוצים להילחם נגד הטייקונים? בשמחה רבה, ותביאו את זה קודם. אז רגע, תצביע בשבוע הבא איתי ביחד על צו פחמן. אני לא יודע מה אתה מביא, אני לא מאמין לך. לא, יש צו, תביא. יש, הוא קיים. תביא, נראה. העברנו את קרן העושר, גם לזה התנגדתם. אני על הפגיעה הישירה באיכות הסביבה. שהיא באמת עם אומץ, שהולכים, ואני יודע בדיוק, אני מכיר, אני קיימתי על זה דיונים, ואני עשיתי את הנושאים האלה, עשיתי עוד בעבר. אם אכן יתברר שזה באמת הכוונה, אני ודאי אלך איתכם. מצוין, אני שמח לשמוע. מה אתה עושה ככה? לא, אני אומר שמח לשמוע. מה אתה שמח לשמוע? אני הייתי באיכות הסביבה לפניך. מה אתה שמח לשמוע? אין לי ספק שאתה לפניי, אין לי שום ספק בזה. על כל פנים אני חוזר לנושא הזה. הנושא הזה הוא נושא ש... מחייב בדיקה אמיתית אם אין פה פגיעה בבריאות הציבור. אני לא מדבר על הציבור העשיר, הציבור העשיר יסתדר איתנו ובלעדינו והוא ימצא את הפתרונות לכל הבעיות שאתם מעלים. אני מדבר על מעמד הביניים, אני מדבר על השכבות החלשות. זה יגרור בעיות, בעיות בריאותיות שאי אפשר לתאר אותם, אף אחד לא בדק אותם. באו עם שליפה כזאת, מישהו אמר לשר האוצר שזה פגיעה בחרדים, יאללה, גם זה נכנס לתוך הסל, כמו הנושא של המעונות, גם זה, בסדר. זה הנושא, אין נושא אחר.
איכות הסביבה, יש דברים אחרים. אתה אומר שזה יבוא בשבוע הבא, אני אשמח מאוד. אבל קודם את זה, קודם את הפגיעה באמת בנושא הזה של מה שפוגע באיכות הסביבה, ולא הדברים האלה שגורמים פה לנזק בריאותי שאי אפשר לתאר אותו בשכבות החלשות. לכן אני מבקש ממך, אל תצביע על זה עד שקודם תביא את המס על הפחמן. תודה רבה. רק